אנחנו עם דונלד סנפורד שיזנק משביל מספר 4 במקצה המוקדם הרביעי שלנו, בריצה ל-400 מטרים. הם יוצאים לדרך, המקצה המוקדם הרביעי מבין 5, דונלד סנפורד בשביל מספר 4. מכאן הוא נראה בעמדה לא רעה. הוא פתח חזק מאוד סנפורד, אנחנו רואים שהוא סגר כבר את המרווח על הרץ האיטלקי שנמצא, גלוון שנמצא בשביל מספר 5. פתח מאוד מאוד חזק, אני מקווה ריגן שם, האירי גם הוא נותן מהירות לא רעה. בכלל יש לי תחושה שסנפורד קצת נעצר, אבל בואו נראה אותו לקראת הכניסה אל הישורת הזו. הוא צריך את אחד מארבעת המקומות הראשונים. ריגן מוביל את הריצה הזו, ודונלד סנפורד נמצא בראש, מקבל עכשיו את הציוות מהדסון סמית הבריטי. דונלד סנפורד יהיה בחצי הגמר שהוא מסיים את המקצה שלו במקום השני. ריצה טובה של דונלד סנפורד, ובואו נקום ונריע לבלדצ'ינו מגיברלטר שמסיים אחרון. ריצה שנפתחה טוב והוא דאג להישאר כל הזמן בתמונה. כן, בעצם זו הריצה האיטית ביותר שהייתה כאן מבין המקצים עד כה. מבחינת הזמן של המנצח, ראינו כל הריצות הקודמות ירדו מ-46 שניות. זה לא משנה כרגע, המטרה שלו הושגה.